הטכנולוגיה המתקדמת מגיעה אל כוונות הרובה. מי אמר שצריך לדעת לכוון בעין, כשמערכות מתוחכמות יודעות לזהות היום כל דמות בכל מקום? כתבנו הצבאי אור הלר חושף את הרובה שבו כל יריעה פוגעת בול. המזרח התיכון השתנה והמלחמה השתנתה והאויב השתנה, כאשר צהל מחפש כל הזמן תחמושת יותר מדויקת, יותר חכמה, כדי לפגוע במחבל הבודד ורק בו, אם זה בתוך האזור הצפוף של עזה או בכפרי לבנון. חברה קטנה מהצפון באה עם פיתוח יוצא דופן שאין כמוהו באף צבא מערבי בעולם. הסמארט שוטר, מערכת פיגיון בעברית, שנועדה להפוך כל רובה פשוט לרובה חכם. רובה כאשר יוציא את הכדור, רק כאשר המערכת תחשב שהוא גם יפגע. יש לך מלבן סביב המטרה. כן. אם תעבור עכשיו בין מטרות תוך כדי לחיצה, תראה שהמערכת בוחרת לך את המטרה. אוקיי. עוזב את הכפתור, עכשיו כן. מערכת נעולה. מהרגע הזה היא תתזמן את הוצאת הכדור. וגם אם אני אראה לפה, הכדור יגיע למטרה? תסתכל דרך הכוונת. כן. ותראה שהמערכת מסמנת לך את האזור שאליו אתה צריך להביא את הכנת. המערכת פותחה בשביל להתמודד עם מגוון עצום של תרחישים, של שדה קרב אמיתי ודינמי. היורה יכול בכדור הראשון שלו לפגוע במטרה בצורה מדויקת, גם אם הוא אחרי מאמץ, גם אם המטרה נמצאת בתנועה. אז עשינו ניסוי. נסענו למטווח של חטיבת גולני בצפון, וניסינו לראות ולראות בעצמנו. אם הסמארט שוטר הזה באמת יכול להפוך כל אחד לצלף. להחזיק את הידף. ויש לנו גם בפגיעות מרכז המסה של המטרה. שזה מטרה נעה במרחק של 150 מטר? 100 מטר? כן. שמה הסיכוי של חייל לפגוע בדבר כזה? נמוך. החברה הקטנה הזו מיגור זכתה עכשיו בחוזים עם צהל בעשרות מיליוני שקלים. זה יאפשר לרובעים של גולני וגבעתי לפגוע מרחוק במחבל ולמנוע פגיעה בחפים מפשע. כל החימוש הפך למדויק חוץ מהרובה. ואנחנו מביאים את הרובה לתוך העולם של האש המדויקת. בטרור או במחבל, אם אתה לא פגעת בכדור הראשון, הוא יודע איפה אתה ואתה בצרות. קחו לדוגמה את בעיית עזה. בסיטואציה המורכבת על הגדר, החיילים צריכים לדעת במי לפגוע ובמי לא. באחרונה הגיעו מערכות פיגיון, מחשבים חכמים על רובי החיילים, בפעם הראשונה לניסוי מוצלח. בגבול הרצועה. כדי להתמודד באתגר עזה של המון אוכלוסייה בלתי מעורבת ופה ושם מחבלים, מה שאנחנו אומרים פה לא תלוי בקלה, תלוי בטכנולוגיה, מביאה אותך לנקודה שבה אתה רוצה לפגוע. וכאשר ראו בצהל כי טוב שהמערכת עובדת, באו המפתחים עם עוד רעיון להשתמש בסמארט שוטר כדי להתמודד עם עוד צרה חדשה, איום הרחפנים. יורה לא מסוגל להפעיל רחפן עם כדור 556, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. בשיטה הזו מערכת הסמארט שוטר אמורה ליירט רחפנים ושאר איומים אוויריים, גם ברצועה, גם בשטחים. כנראה שנראה את פיתוח הסמארט שוטר יותר ויותר בקרב לוחמי צהל, ולא רק אצלם, אלא גם בשאר צבאות המערב.